כתוב בתורה הקדושה, אנוכי אסתיר פניי ביום ההוא, ביום ההוא, ביום ההוא. אבל רבי נחמן מסביר, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. אוי אוי אוי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. אוי אוי אוי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. אוי אוי אוי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך,
אני עומד, אני עומד.